יוצאים לדרך עם רביד אלימלך, תוכנית חדשה, הבית וכל מה שעומד ליד. שערו איתנו. האורחת הראשונה שלנו, סתיו בן יעקב, מעצבת פנים. סתיו היום נמצאת איתנו ותיתן לנו כמה טיפים לתקופה של הקורונה, איך אנחנו מתנהלים בתקופה של הסגר. סתיו, מה העניינים? היי רביד. אחלה. אני מבינה מכל מה שקורה מסביב שיש איזה תהליך שקורה גם בתוך הבית אצלנו, לא רק בתוך הנשמה בפנים, עם כל הסיפור הזה של הסגר ומה שקורה לי בחוץ ובפנים. בעצם מה שאני מבינה שכל מה שהיה משרדים והעולם החדש וזה, חוזרים הביתה, חוזרים למקום השקט, אבל בעצם עושים לנו בלגן אחד גדול, פה זום, פה עבודה, פה חללים. מלחיץ. אז זהו. זה מלחיץ. כן, זה מלחיץ, זה בהחלט סיר לחץ מבעבע. אבל אפשר לפתור את זה, גם בקלות. אפשר לפתור את זה. אז כן. קודם כל נתחיל מזה שחשוב שכל אחד ימצא לעצמו את הפינה השקטה והאינטימית כחלל עבודה. מה זאת אומרת? אנחנו רוצים לעבוד במקום יותר שקט, יותר מואר, עם תאורה טובה ופונקציונלית, להשקיע אפילו בכיסא ארגונומי. בואי נתחיל רגע, אנחנו הולכים הבית, יש שם ילדים, יש שם הבעל, הוא לא יוצא, הוא לא זז מהכיסא, זה נראה כאילו אותו דבר, יש ילדים שעושים לך את הזום, יש אוכל שהפך עכשיו לחדר שינה, יש פיג'מה שלא משתנה. בואי תסביר לי שאת אומרת לי חללים ותאורה, מה אנחנו בדיוק מה? עושים. כן. אז אני אתחיל ממשהו אחר. בדיוק. לא להיות עם פיג'מה בבית. יפה. זה לא סקסי. נכון. אז עדיף שלא. אז כן, כל אחד ימצא את הפינה שלו. אנחנו לא נעשה זום ממרכז המטבח, כי היום הבית והמטבח הוא פתוח והוא לכולם, החלל הציבורי. אז כל אחד שישמור על הפינה השקטה שלו והאינטימית, תשקיעו בשולחן טוב, כיסא ארגונומי, ועכשיו אנחנו רואים ממש נראה גדולה להשקיע בכל מה שצמוד לבית. מה כמו זאת אומרת? גג, מרפסת, גינה, שיהיו לנו יותר מרחבים. את רואה את זה ממש, כאילו, את רואה שאנשים בעצם משקיעים יותר בבית מאשר מה שהיה לפני זה? את רואה איזה שינוי בחודשים של הקורונה שהולך לכיוון של השקעה בבית? אנשים מפנימו בכלל את התהליך שהולך לקרות? או שזה פוסט קורונה, הולך להיות? איפה לא, אנחנו? זה חד משמעית. בעקבות הקורונה זה חיזק את זה, אנשים הבינו שיותר כיף להם בבית, פחות כיף להם, הבית יותר מושקע פחות, אנחנו רואים שבאמזון הסקטור שהכי פורח עכשיו זה מוצרים לבית בעצם. אני אגיד לך באופן אישי, מלחיץ אותי הסיפור. לא, ממש לא. אני בן אדם של חופש, הילדים כל היום נמצאים בבית, כמה שאני אוהבת את בעלי, אני רואה אותו הולך וחוזר באותו סיטואציה, אנחנו, את יודעת, פעם הבעל היה יוצא לצייט, חוזר אחרי שבועיים. היום אתה 24/7 מקבל אותו בתוך הבית, אנחנו צריכים להתמודד עם הדבר הזה. זה נורא יפה תיאורטית, אבל בתכלס זה לא קל. אני רוצה ממך עכשיו טיפים בשבילי. לא בשבילם, בשבילי, איך שורדים את ה-futures going come to be. קודם כל, זאת בדיוק הסיבה שפעם הדירות הקטנות, האינטימיות, הנחמדות במרכז הארץ היו כל כך אטרקטיביות, פתאום הסיר לחץ הזה נורא קשה, אז כולם נוערים לפריפריה. זאת בדיוק הסיבה שקיסריה והמושבים ניצחו את הקורונה, כי כולם רוצים בית יותר גדול, יותר מרחב, יותר חדרים. זאת אומרת, הבן אדם בסופו של דבר צריך לחזור לטבע. זה מה שאני מבינה. אנחנו היצורים טבעיים, אנחנו אוהבים אור, אוויר, נוף, להשקיע במרפסת, גינה, חצר, ויותר ספייס. טיפ שהוא באמת, שאת אומרת לי, רבי, תקשיב, אם זה הצופה שרואה אותנו עכשיו, יכול ללכת עם זה הבית. תני לי טיפ באמת אמיתי. מה אני עושה? בסדר, דיברנו מאוד יפה. עכשיו תני לי טיפ בתכלס, איך אני פותרת לפחות 30% מהסיפור הזה. כי אני יודעת, הרבה בתים יש להם לחץ. תכבדו את המרחב הציבורי, תנהלו לוז עבודה מסודר, יש שעות שעובדים ויש שעות של משפחה, ושכל אחד יעשה את זה במרחב האישי שלו ולא במרכז הבית, שזה המרחב של כולם. אז מעבר למה שאת אומרת, בעצם מה שאני מבינה, העיצוב זה משהו אחד, אבל לתת ספייס אמיתי. אתה רואה את האישה יושבת שמה, קח את עצמך, הלך למקום אחר, תעשו לוז, תכוונו את הדברים נכון, כי בעצם כשאין לנו את הדבר הזה, אנחנו גם רוצים את האני שלנו. יש רגעים שאתה, וואלה, רוצה את האני שלך. כן, כי פתאום כל בית הפך גם לבית הספר, וגם למקום עבודה, וגם למשרד, אז יש המון התרחשויות. אתה לא יודע איפה אתה נהנה, איפה אתה עובד, איפה אתה יושן, איפה הפיג'מה, איפה הזום. בדיוק. סתיו, המון תודה. תודה לך, רבי. ועזרנו מאוד. כיף. נתראה. נתראה. יאללה. חושבים לרכוש נכס, בית. הדבר ראשון שאנחנו רוצים לעשות זה ללכת לבנקאי, לרוץ אליו ולבקש שם את המשכנתא, להתחיל לראות איך אנחנו בעצם צוברים או מגייסים את הממון שאנחנו צריכים בשביל לרכוש את הדירה הזאת. הדבר ראשון שאנחנו עושים, רצים לבנק. למי? לפקיד של הבנק. רגע, תמתינו.
לפני שאתם רצים לשם כל כך מהר, יש לנו מה להגיד לכם. אוהד. שלום. בוא תספר לנו קצת על יועץ משכנתאות, ולמה אנחנו צריכים את זה בעצם, שאנחנו הולכים לרכוש דירה. למה לא לרוץ ישר לבנק? למה צריכים בעצם לקחת יועץ משכנתאות? ומה הבנפיט שאנחנו מקבלים איתך? אוקיי, אז באופן כללי, אפשר לגשת לבד לבנק לקבל משכנתה. אפשר. חד משמעית. העניין הוא שהרבה מדינות, במדינות מתוקנות, הבינו שהמערכת הבנקאית בעצם מנצלת את רוב היותנו הדיוטים. כלומר, אנחנו לא מבינים בתחום הזה. התמימות שלנו בעצם. אז הבנק עושה מה שהוא רוצה איתנו. זאת אומרת, זה כמו להגיע לבית משפט בלי עורך דין, משהו כזה. בדיוק. אני יכול לייצג את עצמי בבית משפט. מותר לי, זכותי לייצג את עצמי. האמת שמותר לך באמת. מותר לי חוקית. אבל למה בכל זאת רוב המוחץ של אנשים נעזרים בעורך דין שייצג אותם? כן. אני קורא לזה ענווה. כי אנחנו יודעים שאנחנו לא יודעים דברים שהעורך דין כבר שכח. זאת אומרת, שורה תחתונה, אנחנו לוקחים עורך דין כי הוא יגיע לתוצאה הרבה יותר טובה ממה שאנחנו נגיע בכוחות עצמנו. אוקיי. ולכן אנחנו אומרים, זה ווין ווין. העורך דין מרוויח שכר טרחתו, אני מרוויח תוצאה הרבה יותר טובה. שאלה לך, יש מקרים שבעצם מגיע הלקוח לבית משפט ללא עורך דין? זה קורה דבר כן, כזה? כן, יש אנשים שאומרים, אני מעוניין לייצג את עצמי, אני לא סומך על אף אחד אחר, אני הולך להסביר מה קרה ואיך קרה. אלי, שמעת? יפה, תמשיך. 99% מהמקרים, האנשים האלה נפגעים. הרבה פעמים בית המשפט יכול להכריח אותם לקבל ייעוץ עורך דין אם הוא חושב שהם עושים לעצמם נזק. הבנתי. שוב פעם, אני לא עורך דין, לא מבין בתחום הזה. סתם, זה היה כזה בכללי לדעת, כי האמת היא שלא שמעתי את זה אף פעם. אבל יש. מותר לי לייצג את עצמי. אותו דבר בבנק. כן. אני יכול לגשת לבד לבנק, וסביר להניח שאני אקבל תוצאה בינונית. הפקידים בבנק, בסופו של דבר, התפקיד שלהם, עבור מי הם עובדים? עבור הבנק, התפקיד שלהם הוא למקסם את רווחי הבנק. הם מולך, לא לצדך. אין מה לעשות, האינטרס שלהם מנוגד בצורה ישירה לאינטרס של הלקוח שלוקח. וכשאתה מגיע לשם, בעצם התחושה היא שהפקיד הוא איתך. אתה יודע, הוא נותן לך את כל ההטבות וכל מיני מישורים וסדר וכאלה ואיך לעשות את הדברים, אבל בעצם אתה אומר שאם אנחנו מגיעים לבנק לבד, אנחנו הרבה יותר חלשים מאשר אנחנו מגיעים עם יועץ משכנתאות. חד משמעית. אמנם זה נראה לנו באותו רגע, למה שאני אחרוש מישהו שילך איתי ביחד? שאני יכולה לעשות את זה לבד, אבל בפועל ההפסד שלנו הוא עצום שאנחנו מגיעים לשם לבד. נכון. אוקיי. ההפסד הוא מאוד מאוד משמעותי. עכשיו, שלא תבין את זה לא נכון, יש לי הרבה חברים של בנקאים, הבנקאים אנשים מקסימים ונפלאים ברובם. ברור. אבל בסופו של דבר, הם משרתים ועובדים בשביל הבנק, והתפקיד שלהם להגדיל את הרווחיות של הבנק. המערכת שלהם שונה משלנו. הם יש להם את האינטרס שלהם, ואנחנו בעצם מגיעים מאינטרס אחר לגמרי, ואנחנו צריכים עכשיו מישהו בעצם שייצג אותנו. דרך אגב, הרבה אנשים לא מודעים ליועץ משכנתאות, שתדע לך. הרבה אנשים מגיעים והולכים ישר לבנק, ואז אני אומרת להם, רגע, תעצרו, יש לנו יועץ משכנתאות, בוא תראה אם אתה יכול לקחת אותו ומה הוא נותן. אז המקסום הוא מטורף למה שאתה אומר. נכון. יותר מכך, כמו שעורך דין מגיש כתב הגנה משפטי, כן. יועץ משכנתאות מגיש איזשהו כתב הגנה פיננסי. אמיתי? זאת אומרת, זה לפני שמגיעים אתה כן. מגיעים? אני אומר, בעצם עורך את הניירת של הלקוח, מייצג אותו, מנסה לצייר אותו באור הכי ורוד עבור הבנק. עכשיו, כשאני בא לבד לבנק, לקוח מגיע לבנק לבד, כן. הרבה פעמים הוא יראה לעצמו ברגל. הוא יגיד דברים או ינסח דברים בצורה שלא תהיה ברורה לפקיד. הפקיד okay. מזין את זה למערכת, שאולי אפילו זה לא נכון, okay. ואז הלקוח יקבל תנאים פחות טובים. זאת אומרת, אתה אומר שבסופו של יום שאנחנו מגיעים לבד, אנחנו יותר חלשים, ואתה בעצם עורך לנו את הדין בשביל הבנק. לפני שאנחנו בעצם מגיעים לשם, אנחנו צריכים לבוא עם סקריט מסוים, מי אנחנו, מה אנחנו ולמה, וכדי לקבל את כביכול את המסלול הכי טוב, אני לא יודעת בדיוק להגיד את זה בשפה שלכם, אבל זה מה שאני מבינה ממך. נכון, נכון. אז זה מאוד מאוד משמעותי. כן, זה אמור להיות המוצר של ייעוץ משכנתא, אמור להיות ווין ווין ווין. אני אומר, הלקוח מרוויח תנאים הרבה יותר טובים, היועץ מרוויח שכר טרחה, והבנק תמיד מרוויח. רגע, ויש לי עוד שאלה אליך עכשיו, שהיא מאוד מעניינת. שאני מגיעה איתך, איך הבנק מגיב לסיטואציה? קודם כל, היועץ, יועץ טוב שנותן את כל השירות המלא, כן. בכלל לא צריך ללוות אותו. הוא רץ בין הבנקים. אני כלקוח... אני מגיעה first class. את לא מגיעה בכלל פעם אחת. מגיעה פעם אחת לבנק בשביל לחתום על המשכנתא בסוף התהליך. אתה עושה את כל ה... הכל, מאלף ועד תף. עכשיו, צריך לזכור שמה שאנחנו מבקשים מהבנק זה הצעת מחיר. בסך הכל רוצים לקבל הצעת מחיר, שזה הריביות. אבל השאלה, מה המוצר אותו אנחנו רוצים לרכוש?
כלומר, איזה סוג של משכנתא, איך להרכיב אותה, איזה מסלולים. השאלה לי לך מעבר לזה שאמרת שבעצם הפקיד שיושב מולי הוא משרת את הבנק, זה מה שאני מבינה. נכון. אבל למה שהוא לא ייתן לי שירות הכי טוב שיכול להיות בלי יועץ משכנתאות? אני הרי מגיעה לשם, אני שמה את הכסף שיש לי שם, אני מלווה את כל הדברים. מה הסיבה בעצם שאני מגיעה איתך, שיתנו לי יותר, מאשר אני מגיעה בלעדיך? אוקיי. יש לזה כמה התשובות. אחת, יועץ משכנתאות שובד בהיקפים גדולים, כלומר, הוא מלווה כמה מיליוני משכנתאות כל חודש, ומה שנקרא קונה בסיטונאות. אוקיי. אני אומר את זה בזהירות, כי זה לא שאני רוכש סל משכנתאות, אבל יש לי גישה יותר טובה להנהלות מרחב, למנהלים במחלקות האשראי, כדי לקבל תנאים קצת יותר מועדפים. יש פרוטקציה, זה מה שאתה אומר. נקרא לזה קשרים אישיים, קשרים מקצועיים. אוקיי, שיראה לנו יותר יפה, קדימה, לך על זה. בנוסף, צריך לדעת איך לנהל את המסע ומתן. אוקיי. ולדעת לנהל מסע ומתן אפקטיבי מול גורמים פיננסיים, זה משהו שלומדים אותו לאורך השנים. מישהו שעושה את זה פעם ראשונה, פעם שנייה, אולי פעם שלישית בחיים שלו, זה לא כמו מישהו שעשה את זה עשרות ומאות פעמים. זה דפנטלי נכון. בוא ככה נלך למקום אחר, נגלוש. לגבי מחזור משכנתא. הרבה אנשים רוצים לשפץ את הבית, רוצים לרכוש בית חדש, רוצים לשפר את התנאים שהיו להם לפני זה. תן לנו כמה טיפים, ואם גם פה אנחנו צריכים בעצם יועץ משכנתאות, לא רק על רכישת נכס, אלא בעצם על מחזור משכנתא. חד משמעית, גם פה צריך יועץ משכנתאות. חד משמעית. אין בכלל עניין. אני אסביר למה. כן. זה אותה גברת בשינוי אדרת. אוקיי. כאשר אני ממחזר משכנתא, מה אני למעשה עושה? אם אני ממחזר בקבוק פלסטיק והופך אותו לסלסלת פירות, כן. שמרתי את הפלסטיק, שיניתי את הצורה. אוקיי. פה אני עושה אותו דבר. יש לי נגיד חוב של 500,000 שקל. כן. אני משנה את הצורה שלו, החוב נשאר אותו חוב. אוקיי. איך זה נעשה? לוקחים משכנתא, הלוואה חדשה, ובאותו רגע סוגרים את הישנה. למעשה אני מסלק את הישנה ולוקח חדשה. אז אם אני לוקח משכנתא חדשה, גם אם זה עבור סילוק, צריך יועץ. עכשיו, טיפים לגבי מחזור. כן. בוא ניתן לו טיפים לגבי מחזור. קדימה. אז הטיפ הראשון זה לקחת חוות דעת חיצונית לבנק. לגשת ליועץ או יועצת טובים בתחום המשכנתאות, ולשאול אותם האם כדאי לי למחזר, לעשות בדיקת כדאי. יש מצב שלא כדאי? יש מצבים שלא כדאי. שאתה אומר, תקשיב, אני לא כדאי לך להתעסק עם זה, יש לך את התנאים הכי טובים, go for it, נכון. עזוב אותי בשקט. בדיוק, קדימה. אני אומר לאנשים, משכנתא מדהימה, אל תיגע, חבל, אל תקלקל. אוקיי. עכשיו, אבל כשניגשים לבנק, כן. לבנק אין אינטרס להגיד ללקוח, כן, כדאי לך למחזר, אני מרוויח פה עליך יותר מדי. בסדר. לכן, לא לגשת לבנק אם רוצים לבדוק משכנתא, כי בדרך כלל, כמעט תמיד, התשובה תהיה שלילית. אז זאת אומרת, לפני שעושים את זה, ניגשים אליך. בשקט, כן. בשושו, שהבנק לא יודע, ניגשים ליועץ משכנתאות, הוא יבדוק את זה בשבילך, ורק אחר כך אתה בעצם ניגש לשם שאתה כבר מוכן. נכון. Ready to go. נכון. קדימה. עכשיו, אחד הדברים שאנשים נבהלים מהם, כן. זה קנס. קנס יציאה. שמורים אומרים, מה, אם אני עכשיו מחזר את המשכנתא, יש לי קנס של 50,000 שקל. וואלה. קודם כל, אין דבר כזה קנס יציאה. תסביר. קנס מתי אנחנו משלמים? אתה שם עושים טעויות. אנחנו עושים בשורה חנית בטעות באדום לבן, שעליהם קנס. אצלי יש קנסות גם ככה. בבנק אם אין קנסות, יש רק עמלות. עמלה זה דבר מעצבן. לכן גרמו לנו לקרוא לזה קנס יציאה. אבל למעשה, זה באמת 50,000 שקל, או שזה מדובר במספרים יותר קטנים? עמלת פירעון מוקדם, יש לו כל מיני עמלות, ועמלה אחת משמעותית שנקראת עמלת היוון. כן. היא יכולה להיות עשרות שקלים, היא יכולה להיות עשרות אלפי שקלים. מתי בדיוק היא נכנסת? באיזה סיטואציה? כשאני מסלק או ממחזר משכנתא, כי אם אני ממחזר, אני מסלק אותה עם הלוואה חדשה. אוקיי. בעת סילוק, יכול להיות עמלת היוון, עמלת פירעון מוקדם. אוקיי. ככל שהעמלה יותר גדולה, בדרך כלל יש יותר אינטרס למחזר. הבנתי. אני לא משלם את העמלה הזו עכשיו מהכיס. היא מגולמת בתוך המשכנתא. אני לא עכשיו צריך להכניס את היד לכיס, שלם 50,000 שקל. קורה לך הרבה פעמים שאנשים בעצם משחזרים משכנתא למשך החיים שלהם? כן. יותר מפעם אחת זה קורה? כן, חד משמעית, כדאי לפחות. ובסופו של יום אתה יכול להגיד לי שזה משתלם? אני, הרוב המכוניות שלנו, כן. אנחנו עושים להם טיפול פעם בשנה, גם אם שכבו בחנייה שנה שלמה. אם אלי לא עושה, זה לא קורה אצלי. פעם בשנה צריך לבדוק את האוטו. המשכנתא שלנו ברוב המקרים שווה הרבה הרבה יותר מהמכונית שלנו. כדאי לפחות פעם, פעמיים בשנה להכניס אותה למוסך. לבדוק האם כדאי למחזר. הבדיקה היא ללא עלות ברוב המקרים. הבדיקה היא ללא עלות, חבר'ה. נכון. הבדיקה היא ללא עלות. כדאי ללכת לבדוק, כמו שבודקים בדיקות דם פעם בשנה, פעם בחצי שנה, לראות שהמכונה תקינה, נקודה.
בדיוק. כל פעם שהולכים לשיננית, גם לתת את המשכנת על ה... למה לעשות את זה ביחד, כדי לעשות איזה נץ כזה, אתה יודע, ביומן. שיננית, יועץ משכנתאות. אוהד. עכשיו, למה כדאי למחזר? כן, למה? כי אני מחפש את נקודת ההשקה בין התנאים במשק, שכל הזמן עולים, יורדים, משתנים, לבין התנאים של התא המשפחתי. שגם אנשים מרוויחים לאורך השנים בדרך כלל יותר. או פחות. תקופה שהילדים, או פחות, אבל תקופה שהילדים בגנים עולה לי המון כסף. נכון. אז הילדים גדלו, הם בבית ספר, פתאום התפנה לי, אולי אני יכול להחזיר יותר כל חודש. והשינוי הוא משמעותי? כן. זאת אומרת, לא מדברים כאן על 100-200 שקל, יכול להיות כאילו אלפים גם, נכון? זה חיסכון בדרך כלל של 5 ו-6 ספרות. זה מטורף. עשרות ומאות אלפי שקלים חיסכון בתשלומי ריבית והצמדות למדד. רק להיות ערני, לשים לב לסיטואציה, שאנחנו בעצם משתנים כל הזמן, ולהיות, אתה יודע, דדיקייט למטרה. ברגע שעובר חצי שנה, שנה, לשים לב מה קורה עם המשכנתא שלנו, כמו כל דבר אחר, ווואלה, אתה חוסך כאן הרבה כסף. זה לא כזה, זה המון כסף. בדיוק. כן? זה המון, זה סכומי עתק. אנחנו לפעמים עושים חיסכון 300 שקל, אבל מצד שני מוציאים הרבה יותר במקום. אוהד, המון תודה. שמחתי, ונתת לי בעצם הרבה ידע. באמת, המון תודה. אחלה, נתראה. תודה. אנחנו יוצאים לפרסומות, הפסקה קצרה, וכבר חזרנו. אנחנו בסגר, רוב הזמן בבית, בקושי זזים, אבל המקרר עושה שעות נוספות. נפתח, נסגר, הולכים, אוכלים, חוזרים, עולים לפיג'אמה עם האוכל. איך אנחנו עושים מהמעגל הזה? בגלל זה הבאנו היום את אלי אלימלך, מייסד פיטקיי, ואיתו צח סייס, שייתן לנו כמה טיפים איך אנחנו עוברים את התקופה בלי שנוכל, כמו שנכנסנו לסדר, גם לצאת מאותה דלת. אז אלי. אלן. מה העניינים? מצוין. געגעת? מאוד. אני אגלה לכם סוד, אלי הוא גם בעלי, אבל לא נורא. הפעם נחוק את זה גם איתכם. קדימה. אהלן. כן, אז קצת אינפורמציה. כן. ואיך אנחנו, מה אנחנו עושים עם כל התהליך הזה? אז קודם כל, לפי משרד הבריאות, אנחנו הולכים להשמין כ-5 קילו בתקופת הסגר. לא אני. לא את, זה בטוח. כן. למה זה קורה לנו? למה אז קודם כל, אנחנו יותר בבית, אנחנו קצת יותר משוממים, הזמינות של המקרר היא שם, אנחנו פותחים את המקרר, סוגרים את המקרר, ו... לא אחד, נולד שום דבר חדש. אחד מבני הבית גורר את השני, מישהו אחד לקח משהו, השני גם רוצה, ואז זה מתחיל, מה שנקרא, נשנוש מתמשך. נשנוש מתמשך. יפה. יפה. הנשנוש הזה גורם לנו שני דברים. הדבר הראשון, אנחנו עולים במשקל, אף אחד לא רוצה את זה, וזה החלק הפחות גרוע. החלק היותר גרוע, שאנחנו בונים הרגלים חדשים של נשנושים, שילוו אותנו גם אחרי הסגר. זאת אומרת, אתה אומר שבתקופה של הסגר אנחנו יותר מנשנשים, נשנוש, איך אמרת? נשנוש מתמשך. רוב הזמן אנחנו נמצאים באזור של המטבח. נכון. אוקיי. נכון. זאת אומרת. אז מה אנחנו צריכים לעשות? כן. נתחיל מזה שאנחנו צריכים בשלב הראשון לדאוג שהקנייה תהיה שההורים תכננו את הקנייה וההורים מבצעים אותם, בלי הוראות של הילדים. תסביר, תסביר עוד פעם. זאת אומרת שאנחנו הולכים לסופר, סלש מקולת, סלש לא יודעת מה, אנחנו יוצרים רשימה לפני זה, והילדים מחוץ לתמונה. מה שהיום נורא קשה לנו בסיטואציה הזאת, כי הם בעצם היום מנהלים אותנו, אנחנו לא כל כך אותם. אבל מה שאתה אומר, בואו תחזרו אחורה, כי אם לא יהיה לכם בעיה של השמנה, וגם הפסיכולוג לא יפתור לנו אותה. לא יפתור. ואת יודעת, כמו שאת מכירה אותי טוב, כן. אז מה שאני עושה, אני בעצם מייעץ לאנשים איך לעשות את זה. לפנית לי. אז תמיד, מה שאומרים לי, אבל הילדים מבקשים. נכון. אז אני תמיד אומר אותו דבר, אם ילד בן 10 מבקש לך להביא שוקולדים, או ופלים, או כל דבר, כן. וגם סיגרות, האם תביא לו סיגרות? לא. לא. אז על אותו משקל... ופלים, אתה... אבל כן. לא. אותו דבר כן. שלו. מי שצריך לקבוע, זה ההורים. אני לא מדבר על האישה, אני מדבר על הילדים. מי אם אני אלך לסופר? אין, אין סיכוי. למה? לסון בית. אוקיי. אוקיי. אז אחד, ההורים צריכים לקבוע ולהביא נשנושים בריאים, ויש הרבה דברים בריאים שהם אפשר להביא פירות, אפשר להביא אגוזים, דברים שהם יותר בריאים שאפשר להכניס הביתה והם ישמשו כנשנושים. זה הדבר הראשון. מה שאני רק רוצה, זה כמו תמיד, להפריע לך באמצע בחיים, זה להגיד שהזמן הולך להיות ארוך יותר, זה לא שבוע ושבועיים. אם נמשיך עם התהליך הזה, אנחנו לא נצא מהדלת כמו שנכנסנו, ואם אתם לא תיקחו את האחריות לידיים שלכם, הילדים שלכם מפה הולכים ל... הרגלים רעים לכל החיים. לאן הילדים הולכים? נשנוש מתמשך. והאישה? אחריהם. קדימה, ממשיכים. אוקיי, אז זאת אומרת שאנחנו צריכים, אחד, לעשות קנייה נכונה וחכמה. אוקיי. הדבר השני, כהורים, כן. אנחנו חייבים לקבוע, אגב גם לעצמנו, וזה מה שאני אומר לכולם, לקבוע שעות אכילה. מה זה אני אומר? אני קורא לזה חדר אוכל פתוח, חדר אוכל סגור. אוקיי. כמו שבקיבוץ נפתח בשעה מסוימת חדר אוכל, נסגר, אנחנו קובעים את שעות האכילה במהלך היום, כשאנחנו מתחילים ארוחת בוקר בסמוך לקימה,
מקבים ארוחת עיקרית, שזה בדרך כלל בצהריים, ואנחנו בהתייחס אליהם מפזרים ארוחות. סדר, זה מה שאני מבינה. סדר. אין יותר לפתוח מתי שאתה רוצה, אתה מקרר, אמא בואי תנקי אחרי, תעשי אחרי, אין את הסיפור הזה יותר, צריכים לקחת בעצם יוזמה באמת אמיתית, לשבת עם הילדים, להסביר להם, נגמר הסיפור הזה שאתה פותח מתי שאתה רוצה, אנחנו מפה לא רוצים להגיע לנשנוש מתמשך, רוצים סדר בחיים. יפה, סדר זה המפתח. לכל דבר בחיים. בדיוק. במיוחד אליך. נכון. קדימה. אז אם הכנסנו סדר, ויש לנו שעות אכילה, והבית לא מלא בפיתויים שיגרמו לנו במילא לאכול יותר, אז רק פה 90% פתרנו. יפה, אז בעצם מה שאני מבינה זה סדר לסופר. נכון. רשימה. רשימה לסופר. והדבר השני זה סדר בשעות. שעות, בדיוק. השעות. לעשות איזו שיחה באמת עם הבית. חייבים. זה לא משהו על הדרך. זה לקחת את הילדים ולהגיד להם, תקשיבו חבר'ה, זה לא שבוע, שבועיים, זה לא חופשה, זה לא וקיישן. אנחנו נמצאים במצב נתון. אם לא נשנה את המצב, אנחנו הולכים להידרדרות. לנשנוש מתממשך. נכון? תפקיד של ההורים זה לחנך. נכון. בין השאר להרגלים נכונים. שאנחנו בבעיה עם הסיפור הזה, דרך אגב. והרגלי תזונה היום הורגים אותנו הרבה יותר מכל דבר אחר. זאת אומרת, תסביר. אנשים יותר מתים כי הם אוכלים לא נכון, מאשר מתים מפאות רוע. אני יכולה להגיד שקראתי מאמר על הקורונה, שלצערי, אנשים עם משקל עודף, יש להם יותר נטייה לחלות בקורונה, מאשר אנשים בעצם שהם סיגלו לעצמם דרך חיים בריאה. יותר נכון, אנשים במשקל עודף יש להם 70% לא, אתה חייב, סיכוי. אבל אתה חייב לשפר אותי. זאת אומרת, אין מצב, כאילו אני אגיד משהו והוא חייב להגיד, אתה... בסדר, אלי, לא נורא. 70 אחוז להגיע למצב של חולה קשה. הבנתם שזה בא לי, כן? הבנתם. נמשיך, אוקיי. זהו, אז כן, אכן כן. ואני אתן את הטיפ השלישי, שהוא ישלים את הכל. תמיד אוכל בצלחת ולא במרכז השולחן. וואו. כשיושבים במשפחה, כל אחד מקבל את המנה שלו, ולא שם במרכז השולחן, שכל אחד ימזוג לעצמו. הבנתי. כשאוכל במרכז שולחן, בהכרח נאכל יותר. נכון. יפה. כמו בחתונות. אז אם הבית אין בו יותר מדי דברים לא בריאים, יש סדר, ואוכלים בצלחת, אני מבטיח אם אנחנו יוצאים בסדר בדיוק כמו שאני אומר. זאת אומרת, אתה אומר, שים את המינונים הנכונים בצלחת, אל תשים, כמה שאת אוהבת את הילד שלך, אל תשים את האורז במרכז, כי אחרי זה לא יהיה שם שום דבר, והכל יהיה בתוך הבטן, ואחר כך את באמת תהיי בבעיה, תפתרי, את רוצה גם לחסוך, תחשבי לפני שאת הולכת אחרי זה לשומרי משקל ולכל הבלגן הזה, תחשבי דקה לפני. ותסדרי, זה חוסך סדר. הרבה, לא רק כסף, עוגמת נפש, ביטחון עצמי, הרבה דברים שילדים יסבלו מזה כשהם יצאו יותר שמנים. זה לא רק ילדים, גם אנחנו, אני פוגש את האנשים האלה כל היום. אני רואה את זה כאן בבית. צח. אהלן. מה העניינים? מצוין. בסדר, אז אתה בעצם מאמן בארגון של פיטקיי. נכון. אני פונה אליך שתיתן לנו כמה שיטות או כמה טיפים, איך בעצם לשמור על ה... איך אני אגיד, לא על המשקל, אבל על הכושר. השגרת אימונים, על כושר גופני. כן, כן. גם בקטע האישי שלנו, שפתאום אנחנו לא הולכים למכון כושר, לא יוצאים מהבית יותר מדי, אנחנו עם עצמנו, ובעצם למה לשמור? בואו עכשיו נחגוג, לא שבוע, לא שבועיים, חודש. לגמרי, ויש הרבה אנשים שעולים על הטרמפ. אז נתחיל בזה שמה שאלי אמר הוא בהחלט נכון, כל המספרים, משרד הבריאות, אנחנו מבינים מאיפה אנחנו הולכים. תקופה מאתגרת, אבל למזלנו זה רק תקופה. זה הולך לעבור. מה שצריך לקחת בחשבון, שבתקופה הזו הרבה אנשים יהיו פחות פעילים פיזית, ישבו יותר מול המחשב, מול המסכים. כתוצאה מכך, מסת השריר בגוף יתחיל להידלל, ואנחנו נתחיל לעבוד מזה גם עלייה במשקל, גם כאבים כרוניים, גם עייפות, שישות, אנחנו צריכים לטפל בנושא הזה. גם דיכאון דרך אגב זה יכול להביא. לגמרי. עכשיו, יש המון זמן פנוי. זמן פנוי לנו, לילדים, זה בהחלט זמן טוב לסגל איזשהו הרגל חדש שנקרא כושר גופני, וצריך להתחיל את זה מה שנקרא בשלבים. מדהים, אבל איך אנחנו עושים את זה? מי שמתאמן כבר יש לו סוג של שגרה, אז במקום להחליף את האימונים בחדר הכושר או בסטודיו, אז בבית, כמובן צריך להכניס את זה לתוך היומן. מה זאת אומרת בבית? רגע, רגע. הוא הלך למכון כושר, היה קם ב-6 בבוקר, חוזר חזרה, מה עכשיו הוא בדיוק צריך לעשות? יש המון אופציות לעשות אימונים על משקל גוף. יש המון אופציות דרך היוטיוב, דרך אימוני זום, דרך אימוני אונליין. כן, אימונים במשקל גוף, אימונים פונקציונליים. אנחנו בתוך הארגון של פיטקיי נותנים פעמיים בשבוע אימונים פתוחים בכל הארץ. אימונים פונקציונליים שעובדים גם על אימוני כוח, זה מה שאנחנו רוצים בעיקר בתקופת הסגר. אימוני התנגדות. אוקיי, תתפל לאתגר את השרירים, גם את הרגליים. כי נגיד אני עושה כוח נגד אלי, אז אני מתנגדת, אז אנחנו עושים הרבה אימוני כוח. זה גם סוג של אימון. כן, אז תסביר לי מה זה... יש כוח וסיבולת. יש כוח וסיבולת. לך זה כוח, לי זה סיבולת. אוקיי. תראי, בתקופה הזו, מכיוון שכולנו הולכים לשבת הרבה, השרירים הולכים להתנוון, ואנחנו נרגיש את זה. אז לכן רק הליכה זה נחמד, אבל זה לא תמיד מספיק. צריך טיפה התנגדות, משהו מהחיצוני שאנחנו נרגיש את הכוח שלו עלינו. אז זה יכול להיות אימון עם כיסא, זה יכול להיות אימון עם שישיית מים, בקבוקים ביד, או אפילו אתה לאכול... אתה יכול כאילו להראות לנו איזה משהו, או שזה... בוודאי. הוא יכול להראות לנו איזה משהו? יאללה, אז אנחנו נשמח, כי רוב האנשים לא תמיד מבינים מה מדבר, מה זה התנגדות, מה זה כוח, מה זה... תן לנו איזה, ככה, איזה טיפ קטן שנוכל להבין על מה מדובר, שבעצם מפה נוכל להתחיל, יש סולם לעשות, אבל את המדרגה הראשונה.
תראו, באופן כללי, אורח החיים הוא אימון כללי. אנחנו מרימים שקיות, מרימים את הילדים, מרימים דברים, יש איזושהי התנגדות. צריך לחכות את הפעילות מבחוץ לחיים האמיתיים, מה שנקרא. אם זה עם שישיות מים שאפשר להתאמן ולהרים ולעשות איתם תרגילים של הרגליים, אם זה לקחת כיסא, גם כדוגמה, יכול להיות כאופציה. אני באופן כללי ממליץ כן לרכוש איזשהו ציוד קטן, מינימלי, זה גם נותן את האווירה של למה לעשות. דוגמה. משקולות, גומיות, יש שם כל כך הרבה אופציות באינטרנט לרכוש, זה מגיע לבית כל כך מהר, זה גם ייתן את החשק, למה כן להתאמן. בסייר קודם היה חוסר במשקולות ובציוד. כן, עכשיו דאגו שזה יקרה כמו שצריך, אז זה בהחלט אופציה. זה... מישהו פה עושה כסף. כן, יש מי שמנצל את התקופה, חלק ככה וחלק ככה. מה שאני אומר זה להתחיל במשהו שאתם אוהבים, זה השלב הראשון. אם אתם אוהבים הליכה, תתחילו בהליכה, תתחילו בריצה, תייצרו חוויית הצלחה. משהו שאתם נהנים ולאט לאט תגבירו, אני אומר בתקופה הזו... חוויית הצלחה, רגע, זה מילה שהיא חזקה. לגמרי. ומה שאנחנו אוהבים, אני לוקחת מזה שמה שאנחנו אוהבים וחוויית הצלחה. זאת אומרת, להתחיל לא ממה שאתה מאוד רחוק ממך, משהו שאתה קרוב אליך, משהו שמדבר אליך, ועם פה להתחיל לטפס בסולם לאט לאט. בדיוק. נכון? אז אני מאוד הייתי רוצה, תראה לנו איזה דוגמה קטנה, אם זה אפשרי. בטח. אז אני אשמח. סתם, אנחנו בבית עכשיו, קח אותי לשם. קח אותי לתרגיל הזה שלא יודעת מה, שזה סקווט, אני לא יודעת בדיוק את השפה שלכם. קודם כל יש המון המון אופציות, אם אנחנו עם ציוד חיצוני אז זה מצוין, ואם אנחנו עם כיסא זה גם יכול להיות אופציה נהדרת. במקרה הזה הכיסא טיפה גבוה, אבל אפשר גם לעבוד עם כיסא יותר נמוך, זה מתחיל מישיבה על הכיסא, ועמידה חזרה עם הכיסא יותר נמוך, זה יכול להיות עבודת רגליים גם להאחז בכיסא, לרדת כלפי מטה ולעלות. אני יכול לעבוד עם שישיות מים ברמה של להרים ולהוריד, או אפילו עם בקבוקים ביד. להרים למעלה, להרים למטה, מי שיש לו תינוק אפילו, אפילו תינוק, לא? אפשר לעבוד, להרים כלפי מעלה, ואז גם להרוויח זמן ביחד עם משפחה, אפשר לעשות, אם רוצים, בוא נגיד ככה. אבל מאיפה אנחנו... יש סרטונים נהדרים ביוטיוב. יש המון סרטונים, יש... שלכם? גם שלנו, גם של הרבה חבר'ה מבחוץ שעושים עבודה גם טובה. יש המון אימוני לייב פתוחים, כמו שאמרתי, אנחנו עושים את זה פעמיים בשבוע פתוח לכולם. מדהים. איך להתאמן בתוך הבית, עם הציוד הכי מינימלי שיש, ובהחלט להרגיש גם את החוויה שכן עשינו משהו. אני אומרת שדווקא בזמן הפנוי הזה, בוא ניקח את זה למקומות הטובים. מתי יש לך זמן שלא מתקשרים אליך כל היום ואתה בבית? לגמרי. אז במקום לקטר שאי אפשר לראות את הילדים יותר ולראות את הבת, בוא ניקח את זה לכיוון החיובי, נעשה ספורט. שאלה ראשונה לתקופה הזאת, מה אני יכול לעשות עכשיו שתמיד רציתי ואף פעם לא עשיתי? תמיד רציתי ואף פעם לא עשיתי. תמיד אני אומרת שיש סיבות לכל דבר, גם הקורונה היא סיבה למשהו. תודה לכם. תודה מדהימים. לך. נתראה בהמשך עם ניב בן יעקב לגבי איך בוחרים יועץ נדל"ן, ונמשיך אחר כך ונקנח עם מלי, עורך הדין למקרקעין ונדל"ן. נתראה בקרוב. יועץ נדל"ן, מילה רגישה קצת בארץ שלנו, אבל מי שיודע לבחור נכון, בעצם אי אפשר בלעדיהם, כי בסך הכל יועץ נדל"ן שהוא מומחה ויש לו הרבה ידע, אמינות וישירות ומכוון אותך נכון, הוא בעצם לא יועץ נדל"ן, הוא מורה דרך לכל דבר. אנחנו פה עם ניב בן יעקב, יועץ נדל"ן באזור של קיסריה וחוף כרמל. היי ניב, מה העניינים? היי, מה שלומך? הכל טוב. אז אני פה איתך היום, רוצה לקבל ממך טיפים על... איך לבחור יועץ נדל"ן? הלכנו ליד 2, ראינו כל מיני בתים, ראינו במדלן, ראינו בגוגל, הגענו אליך. עכשיו, למה לבחור בך או במישהו אחר? יאללה. קדימה. קודם כל, חשוב להזכיר ולזכור שרכישה של בית זה הרכישה הכי גדולה שאנחנו קונים בחיים. לרובנו, אתה צודק. זה המצב הכי חשוב והכי קריטי, לדאוג לעסקה הכי טובה, כולל היועצים מסביב, ותכף נגיע לזה. אוקיי. ברגע שאתה הולך לקנות מוצר כל כך יוקרתי, שהוא גובל בתחומים כל כך רבים, מאוד חשוב שתיקח מקצוען. נכון. אין סוף למקצוענות. מעבר לזה חשוב שיהיה גם... מעבר לזה חשוב גם שתהיה חברה שתיתן מטריה של כל שאר בעלי המקצוע. אוקיי. למה? מה זאת אומרת מטריה? מה זאת אומרת חברה? אני אסביר. עד כמה שיועץ נדל"ן יהיה מקצוען, כן. נדל"ן זה עולם ומלואו. אוקיי. זה תוכניות, זה עיצוב, זה כספים. זה הבית המתאים, המוצר המתאים, מחירי השוק. נכון. לכן חברה שמספקת יועץ משכנתאות, עורך דין טוב, מעצבת פנים שתגיד לך אם אפשר או אי אפשר לעשות התאמות לבית. זאת אומרת, מאוד חשוב, הריינג' של הדברים שאתה צריך לדעת ברכישת נכס הוא פשוט מטורף. נכון. האמת היא שבית זה הרכישה לרובנו, אוקיי? לא לכולם, יש כאלה שזה ברור שזה... ברור. אבל לרובנו זה הדבר הכי מהותי שקרה לנו בחיים. זה הקור של הבן אדם, הבית שלו, זה כמו שהצו הולך עם הבית, ככה הבן אדם, בעצם הבית זה הרכישה
אני חושבת, הכי עיקרית שלנו בחיים, בטח כמשפחה. אנחנו לא רוצים לטעות פה, אנחנו לא רוצים לקנות מעל, אנחנו לא רוצים לקנות מתחת, לא רוצים לקנות משהו שהוא לא טוב. ובעצם אנחנו, היועצי הנדלן, אני אומרת אנחנו כי אני גם הייתי כך בתחום, אבל יועץ נדלן כמוך, כשמישהו מגיע אליך, בעצם מה הוא רוצה? מה הוא רוצה, ניב? אז קודם כל, היועץ נדלן צריך להיות איש מכירות טוב. אוקיי. מה זה איש מכירות טוב? שיודע להתאים את המוצר הנכון, אין לקונה ואין למוכר. אוקיי. לא כל קונה מתאים למוכר, ולא כל מוכר מתאים לקונה. נכון. צריך גם, הרי בסוף יש תהליך מאוד מורכב. פיט. זה שבהתחלה הכיף, נחמד, המחיר טוב, הכל נראה טוב, זה לא הכל. נכון. יש גם את התהליך, יש את עורכי דין, מה נשאר בבית, מה לא נשאר בבית, איך הכספים עוברים. אוקיי. האם מה הזמן פינוי? יש אחד שרוצה עוד שבוע להיכנס עם מזוודות, ויש בעל נכס שאומר, אני שנה פה, אני אין לי לאן ללכת. לכן כל התהליך הזה חייב להיות מאוד מאוד מדויק, ואיש מכירות איכותי וטוב. מעבר זה אמינות, הרבה כספים עוברים פה. נכון. יש פה קטע משפטי, יש פה קטע תכנוני, יש פה דברים שצריך לדעת על הנכס. יש רטיבויות, יש ניזולות, יש סדקים מבניים, צריך להציף את הכל לשני הצדדים. זאת אומרת שיועץ נדלן, כמו שאני מבינה ממך, יועץ נדלן טוב ואמין, צריך להוציא את כל הדברים שהלקוח לא רואה שהוא מגיע לקנות בית. זאת אומרת, אני יכולה לצבוע את הבית, אבל הבית שלי מלא רטיבויות, אתה בכלל לא יודע כי אתה לא מהאזור. אני בתור יועצת נדלן, אחת שמלווה את כל התהליך, צריכה להגיד לך את הדברים האלה, שהבית עבר שיפוץ, שהבית לא רטיבויות, שמי שגר ליד הבית, מה הולך להיות באזור ליד. בדיוק. אוקיי. אוקיי. אז מעבר לזה, יועץ נדלן צריך להכיר את הסביבה. כן. כמובן, העדיפות הכי גבוהה זה שהוא יגור בסביבה. אם אתה רוצה לקנות בית במנהטן, הוא צריך לגור במנהטן, הוא לא יכול לגור במקום אחר. זאת אומרת, הוא פחות יבין את המחירים, מה קורה, איפה בונים כבישים, איפה עושים כביש פתאום, יכול להיות מקומות שפתאום יהיה כביש ראשי באמצע שכונה. אני סתם רוצה כזה להבין, זאת אומרת, אם אתה, אחד הטיפים הכי גדולים שלך, זה שים לב שהמתווך שהולך איתך, גר באזור שאתה רוצה לקנות שם הבית. קריטי, מאוד חשוב. קריטי. מאוד חשוב. למה קריטי? תן לי שלוש סיבות שהן קריטיות, למה זה מאוד מאוד חשוב בעצם, שהמתווך או היועץ נדלן, לא משנה איך אנחנו קוראים לזה, הוא גר באזור ומכיר את האזור. קודם כל קשה להתחרות עם אנשים שעובדים 24/7 במקצוע שלהם. אוקיי. אם אני מוכר בקיסריה ואני גר בקיסריה 24/7, כן. כולל נחשף לטוב, לרע, ללא נורא, כן. אני יודע הכי טוב או יותר טוב מרוב האנשים שלא גרים בקיסריה. בוא נתחיל מזה. אני חי בעבודה, זה אידיאלי. בכל בעל עסק ירצה שהעובדים שלו יהיו 24/7. אוקיי. זה כבר אתה כמה צעדים לפני כולם. מעבר לזה, אתה מכיר את השכנים, אתה מכיר את המחירים. אתה רואה מה הוא מחר, מה היא קנתה, כמה זה רוצה, פתאום יש מציאה. אולי יש מישהו ברחוב אומר, רגע, אני עושה רלוקיישן ל-LA. בוא, אני קצת מוריד מחיר, תביא לי לקוח טוב. האמת שהיה מאוד מעציב אותי לקנות בית, שאני יודעת שמכרו אותו ב6 מיליון, סתם דוגמה, ואני קניתי אותם ב8 מיליון. זה דבר שכאילו מישהו שלא נמצא באזור לא יודע באמת המחיר. ויועץ נדלן צריך להיות פתוח ואמין לכל הדברים האלה, כמו שאני מבינה, ואין אחד שיותר טוב חי את האזור ומבין מה קורה שם. בדיוק, מאוד קריטי ומהותי. אז זה בעצם טיפ אחד, שימו לב שהיועץ נדלן שאתם הולכים איתו, הוא דפנטלי גר באזור, מכיר את האזור, מכיר את השכנים, מכיר מה הולך להיבנות, מה הולך להיבנות בעתיד, וכל מיני דברים וכל מה שיוצא בזה. זה אחד. קדימה, תן לנו עוד איזה טיפ ש... הלאה. יועץ לנד חייב לשלוט, בגלל שהוא גר באזור או גם לא גר באזור, חייב לשלוט מה קורה באזור. כשבאה משפחה עם 3 ילדים, איזה בתי ספר, איך ההסעות, קהילה. איך הבטיחות, מה קורה בקהילה, מה קורה עם תרבות. נכון. חבר'ה באים מתל אביב, באים לקיסריה, פריפריה, כן. רוצים תרבות, להניע את האוטו לנסוע שעה, לא זו המטרה לנסוע לבימה ולקאמרי. נכון. אז יש פה מרכז תרבות מאוד רציני, צריך לדווח להם, צריך להגיד להם, להעביר להם את המסר הזה. אז לתת להם שירותים בעצם של קהילה, לתת להם מרחב מחייה שמתאים להם. זאת אומרת, אחד שבעצם גר באזור, רק הוא יכול, יועץ נדלן שגר באזור, יכול לתת באמת להבהיר למשפחה מה התועלת באזור. זאת אומרת, זה לא רק עכשיו את המחיר הכי טוב, זה לא רק את הלוקיישן הכי טוב, זה בעצם מחייה, זה קהילה, זה מה הולך להיבנות, מה לא הולך להיבנות. זאת אומרת, זה ידע שהם לא, אפילו שהם יעשו את הסקר הכי גדול, זה לא כמו אחד שגר פה. זה לא ספק. אוקיי, קדימה, עוד טיפ. ברמת המיקרו, כן. יועץ נדלן טוב צריך לדעת גם מה מותר מבחינת הבינוי. כי רוב האנשים שקונים נכס רוצים לעשות התאמות. בין אם חסר חדר, רגע, רגע, מה זה התאמות? סליחה שאני אבין. התאמות זה ככה, באה okay. המשפחה, כן. אהבה בית, 400 מטר, רק מה, אין מספיק חדרים. מה אין קורה? מספיק אני רוצה חדרים. את הבית, רוצה את המחיר, כן. אין מספיק חדרים. האם מותר לי? האם יש אחוזי בנייה פנויים? מה קורה עם בריכה? אני יכול לבנות בריכה? כן. מה קורה עם החנייה? כל מיני דברים תכנוניים, כן. על קוצו של מזלג, המתווך חייב לדעת במיידי.
במיידי. משהו רחב יותר חייב להיות לו במשרד, מעין יועצים, אדריכלים או אדריכליות, שיודעים לתת פתרונות ברמה של התב"ע המקומית. אוקיי. כל מקום בארץ יש הנחיות אחרות בנוגע לבנייה. אוקיי. יש מקומות שמותר לבנות בנייה, בריכה, 4 מטר מהקצה, ויש מקומות שאסור. ניב, אתה מדהים, ואנחנו כנראה נתראה עוד, אנחנו צריכים לסיים פה, אבל עזרת לנו מאוד, ודפנטלי אנחנו לוקחים את כל הטיפים שנתת לנו. תודה ובהצלחה. תודה, ביי. האורחת הבאה שלנו, מלי נווה אלבז, עורך הדין למקרקעים ונדלן, ניתן לנו עכשיו טיפים איך לקנות בית, איך לרכוש בית, איך להישאר בבית, סתם, אני צוחקת. היי מלי, מה העניינים? היי רבין, מה שלומך? בסדר יקירתי, אני מבינה שיש הרבה הפתעות בזמן האחרון לגבי המס, הרבה דברים חדשים שקורים בתחום, אני אשמח לשמוע טיפים ולתת את זה ולחלוק את זה עם הקהל שלנו בחוץ. בואי יקירתי, תתחילי. נכון מאוד, אז אכן, יש כמה הפתעות, הקורונה הביאה איתה עוד כמה דברים טובים, אפשר להגיד. יפה שאנחנו רואים את זה ככה. כן, לגמרי, אז אכן, המס לגבי רכישת דירה ראשונה ומעלה ירד מ-8% ל-5%. יואו, זה הפתעה. זה הפתעה מדהימה, זה למעשה גורם... זה המון גורם, כסף. נכון, וזה למעשה גורם לנו למשוך עלינו רוכשים חדשים, משקיעים. למה לפי דעתך זה קרה? אני חושבת שזה קרה למעשה על מנת באמת לעודד את הכלכלה בארץ, את נושא המשקיעים והנדלן שקצת ברחו לנו בשנים האחרונות. למה? למה ברחו לנו בשנים האחרונות? נושא המס, המס עלה, נושא של הלבנות הון, נושא... כחלון. כן, המון דברים שגרמו להם למעשה פחות להשקיע במדינה שלנו, בעיקר זה המס ממש... הגבוה. נושא הקורונה למעשה גרם ככה לוועדות החוקה השונות, להגיע למסקנה שכדאי למשוך עלינו חזרה את המשקיעים. אז המס על דירה שלא ראשונה... שלא כולם יברחו החוצה. שלא יברחו, תישארו קרובים אלינו. הגזמתם. אנחנו אוהבים אותם כן, פה בארץ. כן. יש כמה סיבות לכך שהמשקיעים ככה ברחו לנו בשנים האחרונות. אוקיי. ופחות משקיעים בארץ בנדלן. הנושא העיקרי הוא מס. מה לעשות? כסף זה דבר כואב. ברגע שמשלמים אותו והוא גבוה, אנשים מפסיקים להשקיע. מה שקורה זה שהקורונה באמת הביאה איתה כמה דברים טובים. יפה. אחד הדברים הטובים זה באמת נושא הפחתת המס מ-8% ל-5%. תקשיבי, זה הפתעה, הפתעה טובה. הפתעה מדהימה. זה המון כסף פחות. נכון. יפה, אוקיי. אז באמת מה שקרה... זאת אומרת שאתה רוכש נכס, כן. אתה משלם במקום 8%, 5%, זה מה שאני מבינה. נכון. יפה. עכשיו, זה לא רק על דירה ראשונה כמו שהיה, זה על דירה ראשונה ומעלה. זאת אומרת, גם רוכש משקיע שיש לו דירה שנייה, שלישית או רביעית, עדיין, יכול, עדיין נכנס למסגרת המס רכישה בגובה 5%. יפה. כן, זה נותן למעשה במה מאוד טובה למשקיעים להגיע, לחזור ולהשקיע בארץ. האמת היא שאני רואה בכלל, כי בגלל שאני גם מתעסקת בנדלן, שיש בריחה. יש בריחה של החבר'ה האלה שהם רוצים את הדירה של הנופש או דירה שנייה, הם מעדיפים ללכת מארץ. אז לכן אני אומרת, פשוט לברוח למחוזות אחרים. נכון. ועכשיו את מביאה לנו משהו שהוא בסך הכל כאילו מאוד משמח. באים לקראתם, אל תלכו כל כך רחוק, תחזרו קצת הביתה, אנחנו מורידים לכם את המס מ-8% ל-5% ופותחים לכם את הדלת באיזשהו מקום. נכון, הם פותחים לנו למעשה את האפשרות להגיע, להיכנס חזרה לשוק הישראלי, לרכוש יותר, להשקיע בנדלן פה בארץ. מה שכן, זה לפרק זמן מאוד קצוב כרגע. מה זאת אומרת? זה התחיל ביולי 2020, ממש אוקיי. לפני 3 חודשים. וואו. כן, וזה נמשך עד 15 לינואר 2021 כרגע. סוג של ניסיון, זאת אומרת? כן, אז... כנראה בעקבות הקורונה, אוקיי. למעשה, אנחנו מנסים לעודד, להכניס כספים לארץ, לעודד את הכלכלה במקום שכרגע... הכלכלה קצת דועכת, okay. הכלכלה קצת משותקת כרגע, אז כן. להגיע ממקום אחר של משקיעי נדלן, אז עד ינואר... לייצר צמיחה. נכון, 2021. זה פרק זמן חלון הזדמנויות שכרגע הוא מוגבל. אני מאמינה שיעריכו את זה מעט. את מאמינה שכן? אני מאמינה שכן. אני מאמינה שיעריכו את התקנת שעה הזו, וזה יהיה קצת יותר ארוך מינואר 2021, אבל כרגע אני אומרת למשקיעים, קדימה, תגיעו לישראל. תחזרו הביתה. תחזרו, תשקיעו. מה את חושבת על הרעיון הזה עכשיו של השלום בין דובאי לישראל? זאת אומרת, אני שומעת כבר כל מיני משקיעים שרצים לכיוון, שרוצים להשקיע שם, שהם רוצים לקנות כאן בתים. מה את חושבת את באופן אישי על הסיפור הזה של דובאי, של השלום? אני אומר לך, אני קודם כל חושבת שכמו כל דבר זה פותח לנו חלון הזדמנויות. זה חלון הזדמנויות נהדר. אוקיי. דובאי היא למעשה מקום מאוד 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 מוצלח למשקיעים. אוקיי. יש שם נדלן, יש שם דירות נופש, יש שם תשואה מאוד גבוהה על נדלן.
זאת אומרת, אני מאמינה שבעוד מספר חודשים כשהטיסות ייפתחו ונוכל להגיע באמת לדובאי. את היית קונה? את היית קונה שם דירה? אני הייתי קונה. כן? אני הייתי קונה. למרות שבכל זאת, את יודעת, בוחנת דבר... עסקאות, אני כן. מאמינה שאני אסע לבחון עסקאות ויקח איתי באמת לקוחות טובים שלי שרוצים להשקיע. וככה את היא... ממליצה, כן. אומרת, את חושבת שהשלום הזה בעצם יפתח איזה משהו שמבחינת הנדלן יעשה טוב למדינה שלנו? בוודאי, בוודאי. אני מאמינה שכן, בואי נראה, רבין. כן, רק הימים יגידו. ימים יגידו. המון תודה. תודה לך, יקירה. שתהיה שנה טובה, אני אשמח אמן, ורק דברים חיים. טובים. אמן. אמן. אז מה בעצם אנחנו לובשים בזמן של הקורונה במקום פיג'אמה? אז הבאנו כאן מומחית לסטיילינג אישי, ג'נט בן דוד, אחת הסטייליסטיות הכי נחשבות באזור של מרכז ובכלל בארץ, לנשות עסקים ונשים בכלל. ג'נט! היי רבידוש. מה שלומך? בסדר, מה נשמע? יופי, אז כמו תמיד את נראית נפלא. תודה רבה. אז מה הבאת לנו היום בעצם לתוכנית הזאת שאנחנו קוראים לה קורונה סגר סלש סטיילינג? כן, אז הבאתי את כל הקונספט שאנחנו לא נשארות בבית עם פיג'אמה ולא נשארות עם בגדים, עם הטרנינג משנה שעברה. להפך, אנחנו קמות בבוקר מתלבשות, זה נותן לנו את התחלת היום, זה מגדיר לנו מסגרת, ואנחנו כן מתלבשות, כן מתייפות בבוקר ומתחילות את יום העבודה שלנו. לא רק כלים וכביסה. נכון, בעצם אנחנו חוזרות לרוטינה הרגילה שלנו, לא לבית עצמנו כל היום פיג'אמה ולהישאר עם האייפד בתוך המיטה, כן לקום בבוקר, כן להתלבש. לגמרי, ובעצם כשאתה מתחיל ככה את היום שלך, היום נראה אחרת. נכון, זה מסמן לנו למעשה נורמליות. נכון. אנחנו חוזרים קצת לנורמליות שלנו, נכון. חוזרים קצת לסוג של שגרה. שאנחנו צריכים את זה עכשיו. הבגדים בעצם מייצגים אותנו. נכון. ומכתיבים לנו את מה שאנחנו חושבים על עצמנו. וזה הכיוון שלי. מכתיבים לנו מה שאנחנו חושבים על עצמנו. את זה אני אקח איתי. האמת היא שזה משפט שהוא חזק ביותר. נכון. מכתיבים לנו מה שאנחנו חושבים על עצמנו. בעצם בן אדם שנוטה להתלבש ולהעריך את מה שהוא עושה ולשים את כל הדברים הקטנים האלה, יוצא החוצה, הוא מגדיר אותו. אני יוצא ליום, אני לא נשאר במיטה, אני לא בפיג'אמה כל היום, יש לי דברים שהם מעבר, בואו תראו אותי. נכון. מה הבאת לנו היום? הבאתי לנו שתי בנות מהממות. חני ויינברג ועדן אביטל. אין לי ספק. שכן, כן, הן מאוד יפות. נכון, אני ראיתי. והן הצטלמו עם הבגדים מהבוטיק שלי. אוקיי. ואני רוצה להראות לכם מה אנחנו כן לובשות בקורונה. דקה לפני שהולכים לשם, זאת אומרת, מה זה הבוטיק שלי? זה מעניין אותי. יש לי בוטיק ברעננה, אני גם סטייליסטית ויבואנית. ויש לי בוטיק ברעננה שאני... באופן אישי, מתאימה לנשים. מתאימה לכולן את הבגדים. יותר אלגנטי, פחות אלגנטי, רק שנדע. בדיוק, נשות עסקים, נשים שיוצאות לעבודה. לבוש. לגמרי. לבוש. יאללה, בואו. גם לקורונה. אני איתך. אז אנחנו נתחיל בצוגת אופנה קטנה שלהם. בכיף, כמו שאני אוהבת. יאללה, בכיף. אז תני לי כמה טיפים על האופנה הבאה שלנו, מה שאני רואה פה, כי פשוט אני נפעמת לראות את היופי הזה שמתהלך כאן באזור. סטים מדהימים, אין לי מה להגיד. תודה רבה. קולקציה מרהיבה לסתיו. בחרתי להראות לכם את הצבעוניות של הסתיו ואת הטרנדים שאנחנו עכשיו רואים על המדפים. מדהים. אז יש לנו את הווסט, הלוק הראשון זה אדם עם וסט ושרבולים תפוחים וחולצת תחרה. אחריה צועדת חני שלבושה בחצי טול, מאוד מרשימה. וכמו שאתם רואים, יש לנו גם חגורות במותן. אני מאוד חובבת חגורות. מראה את המותן. ומדגיש את המותן ומוסיף המון לבגד. זה אחד הטרנדים החזקים העונה, גם כן החגורות. עכשיו אנחנו רואות את עדן, שלובשת שמלה פרחונית. מדהים. מאוד משמח אותנו בסתיו הפרחים דווקא, ובשילוב ז'קט חום, שזה אחד הצבעים מאוד חזקים מהעונה, כל צבעי המדבר והחמרה. ג'נט, אני רואה משהו שזה קו שהוא ממשיך נוחות. עם כל היופי המדהים הזה וחגורה פה, אבל אין איזה משהו שהוא לחות. הפרחים. מאוד אוורירי. זאת אומרת, אני רואה שאנשות עסקים היום יכולות להתלבש בצורה מאוד נוחה, מאוד אוורירית, ועדיין לראות מאוד ייצוגית. לא צריך את הבדים הקשים האלה שמראות שאת... את יכולה להיות מספיק נשית, מדוגמת. נכון לגמרי. ועם זה ביחד לראות... כי האופנה מאוד ורסטילית. מה שאנחנו לובשים ביום, אנחנו לובשות גם בערב, ולהפך, אנחנו יכולות לזרום עם הבגדים. ולהרגיש מאוד נינוחות. דרך אגב, זה, הלבוש הזה, אני יכולה גם אם שמה עקב או משהו אחר, אני משתנה, אין בוקר וערב. זה הכיוון. מדהים. וזה אני מאוד מלמדת את זה ומלבישה בנות בהתאם.
וזאת הזרימה שלי. אני יכולה להגיד שמהיכרות שלי איתך, שהאותנטיות היא הכי חזקה אצלך. את לא משנה את הבן אדם, את מלבישה אותו בעצם על מי שהוא. וזה מדהים. כשאני רואה מישהו שמגיע ואני רואה שהוא אותנטי ולא משנה מי הוא, זה כבר יפה. נכון, צריך לזרום עם האישיות, בכדי שהיא תתכתב עם הבגד, והבחורה שמגיעה להתלבש תרגיש בנוח. מה ששמתי לב, שבעצם אנחנו לבושים פה, צנועים, אין כאן יותר מדי פרובוקציה, ואנחנו עדיין נראות מדהים. כן, פשוט נראה מדהים. לא צריך לחשוף את עצמך בכדי להיראות יפה. פשוט מדהים. ההפך, את יודעת מה? ההפך, אני חושבת שזה נראה יותר מגרה, יותר הנסתר מן הגלוי הוא הרבה יותר חזק. לגמרי. בעיניי. אני מאוד אוהבת את זה. הנסתר מן הגלוי, ואני אגיד לך, מה שאת נותנת, הסטיילינג הזה, את מלבישה את הבן אדם מההתחלה, מאלף עתה, כמו שאפשר להגיד, ולצאת בתוצאה כל כך מרעיבה, באמת, מדהים, אמיתי מדהים בעיניי. תודה רבה, זה אהבת חיי, הבגדים והאופנה. אני בכלל חושבת שכל מה שעושים באהבה נראה אחרת. נכון. המון תודה לכולם, היה לנו תוכנית מדהימה, אנחנו נשמח לראות אתכם בפעם הבאה. תודה לז'נט, תודה לכל האורחים שהיו כאן, וחג שמח, חג סוכות שמח. כיפור כבר עבר, אבל שיהיה לנו רק דברים טובים, ובואו ניקח את הדברים שנראים לא טובים למקום הנכון שלנו. השבח לאל שלנו רק דברים טובים, אמן.